אוף, באמת שניסיתי כל מה שאת רוצה. החל מלהצטרף לדיאטות שונות ועד אפילו להיות בקבוצת ריצה. אני מתחילה בכל הכוח ודוחפת כל יום. עד שמתישהו משהו קורה ופשוט הורס לי את החלום. הפסקתי לאכול פחמימות ומתוקים, עשיתי צום של 16 שעות וגם צום לסירוגין, אכלתי רק שומנים, עשיתי גמילות מסוכרים, נרשמתי למכון לאימונים אישיים, עשיתי זומבה, אינטרוולים ועוד כל מיני שיעורים. מה לא עשיתי? מה לא ניסיתי? זה בכלל לא אני, זה כנראה הגנטיקה שלי. כנראה שנועדתי להיות שמנה. זה עובדה. בסוף אני גם מאוד מאוד אוהבת אוכל, לא כמו זאת שבשנייה יורדת למידה. אוכל זה החיים, זה חברים, זה בילויים, זה בכלל לא אני. זה הגוף שלי, הוא כנראה כבר ממש שחוק. קצב חילוף החומרים שלי לגמרי דפוק. הבלוטת תריס שלי ממש לא תקינה. אני לגמרי בטוחה שיש איזושהי בעיה. אני רצה לבדיקות, אני שואלת רופאים, אני מחפשת את אלה, הפושעים, האשמים, שבגללם המשקל לא זז, המידה לא משתנה, אני יורדת קילו ובשנייה שתיים עולה. אז עצרי רגע, קחי נשימה. ובואי נסתכל על התמונה מזווית קצת שונה. זה לא את, זה הרגלים הישנים, אלה שגורמים לנו כל פעם מחדש קושי בלעמוד בפיתויים. זה הרצון הזה לרדת במשקל תוך שבוע אחד של שמירה. אבל אנחנו שוכחות שלהגיע לכאן לקח הרבה יותר משנייה. שלנסות כל פעם את אותם הדרכים ולצפות לתוצאות שונות זה לגמרי מנוגד להיגיון. אפילו איינשטיין אמר שזו ההגדרה לשיגעון. אז בפעם הבאה שאת מוצאת את עצמך באותו המצב ואומרת לעצמך את אותם המשפטים, קחי שנייה רגע לחשוב ולהסתכל עמוק לבפנים. זו לא את, זה לא הגנטיקה, זו גם לא הסביבה, ובטח שזה לא ההוגות שהחבר'ה מביאים בעבודה. זה לא בגלל שעכשיו חופש, זה לא בגלל שאין לך שגרה, זה גם לא בגלל שאין לך זמן לצאת כל יום להליכה. זה בגלל שאנחנו מחפשות את הדרך הקלה, את הקיצורים, את השיטה הזאת שתעזור לי לרדת במשקל תוך 4 ימים. שתוריד לי את הבטן אם אשתה כל יום שייק ירוק, או תעזור לי להיפדר בהצדדים אם רק אפסיק לאכול בבוקר משהו מתוק. אז מה כן? את זאת שמחליטה. את זאת שנמצאת בשליטה. לבחור כל יום להתקדם קצת יותר לעבר המטרה. להבין שזו דרך, זו לא ריצה קלה. ואם את רוצה לשמור על התוצאות, את רוצה גם ירידות קטנות ובטוחות. אז אני רוצה לשאול אותך שאלה. תחשבי רגע לפני שאת עונה. את באמת רוצה להמשיך בדרך הקלה ולהיות כל יום כזאת אומללה? או שאת רוצה להפסיק להסתובב במעגלים ובאמת להתחיל משינוי הרגלים? כי זה מה שיגרום לתוצאות להגיע, גם אם זה אומר שנצטרך קצת יותר להזיע. גם אם הגנטיקה שלנו פחות טובה מזו שלידינו. התחרות היחידה שאנחנו נמצאות בה היא זו עם עצמנו. אז מה את יכולה לעשות היום? כדי להתעלות על מי שהיית אתמול. תרשמי לי.